עופר יקירי, 17 שנה אנחנו עובדים ביחד, ואמרתי מה, יש לך יום הולדת ואני לא אעשה כלום? יש לך יום הולדת ואני לא אזכיר איך אני קורא לך? ואיך החדרנו את השם שלך ואיך מיתגנו אותך? כוכבי. אז בסך הכל רציתי להגיד לך שאני מאוד מאוד אוהב אותך. שאתה אחלה בן אדם, אתה מפיק ענק, אתה צלם דגול, אתה חבר נפלא, ואני לא לבד בעסק הזה, כי כוכבית יש רק אחת, כוכבית חג'איוב. מזל טוב לך. בשבילי כוכבית חג'איוב, אם יש לך כוכבית חג'איוב, יש לך הכל. ולשנה הבאה הייתי רוצה שיפור קטן, להפוך לאפליקציה. עופר, המון המון מזל טוב, אני אוהבת אותך. תודה על הכל, על התמיכה, בכל השנים שאני פה. מזל טוב. כוכבית חג'איוב, שם דבר במסדרונות הדיזיין, מאחלים המון מזל טוב, אוהבים אותך עופר. וואלה, יש הרבה כוכבים בשמיים, אבל כוכבית רק אחת. מזל טוב לאחד והיחיד שתמיד מציל לי את כל הגדרות האייפון ומסדר לי אותו טוב. השנה אני אציל אותך ואביא את חברות האופרה. אבירם? מזל טוב לעופר חג'איוב, כוכבית מסיגנל העליזים. יום הולדת שמח, אני מתה עליך. אתה חבר אמיתי, אח, סבתא, סבא, דוד, חולה עליך. עופר, הרבה מזל טוב. וכוכבית בשבילי זה שאנחנו ביום שני, והשעה כבר 6 או 7 בערב, והאינסרט עדיין לא ירד, ואז כשאתה בא אליי בצעקות, או ניסני, זה כוכבית בשבילי. אבל מה, לפחות יש לי לאן לפנות כשיש בעיה. עופר, יא מלך עולם, יא בן אדם שבזכותו כולנו פה. תודה רבה על הכל, תודה רבה על העזרה עם חג'אג' בעיקר, אוהב אותך, המון המון מזל טוב, שתמיד תישאר הכוכבית שלי. עופר, זה יום רזדניה, אוהבים אותך, אתה בן אדם מוכשר, ושיהיה בהצלחה. מזל טוב עופר, יום הולדת שמח. שיהיה מזל טוב, לא הלב. המון המון מזל טוב עד 120, אנחנו אוהבים אותך, קומה 3 היא לא אותה קומה בלעדיך. תמשיך את רוגו במסדרון כמו שאתה תמיד. אין על כוכבית חג'איוב. עופר, אני מכיר בחיים שלי 4 אסים. אבא שלי, אמא שלי, עוד פעם אמא שלי, וגם אתה אס. אבל שים לב שלא משנה לאן אתה לוקח את האסים האלה בחיים, ולא משנה אם אתה תיקח אס אחד ותשים אותו פה באמצע, תיקח עוד אס, תדחוף אותו כאן למטה, תיקח עוד אס פה איפשהו ככה, לדחוף, נראה לי זו הייתה אמא שלי, ותיקח עוד אחד, זה כאן ממש, בסוף האסים בחיים אצלך תמיד יחזרו חזרה, אתה אס. חג'י, שיהיה לך המון מזל טוב, שתמשיך להיות חולוני גאה, ו-Here comes the sun. עופר, מזל טוב, המון הצלחה, שנמשיך לראות אותך במסדרונות. אני מתקשרת לעופר חג'איוב. סתם חג'איוב, אנחנו אוהבים אותך גם באשכולית וגם בלב במיוחד. שיהיה לך יום הולדת שמח, תמשיך לעזור בכל דבר, השריף של יהושע. ויום אחד נבוא לחולות וגם לנו תהיה תמונת עופר חג'איוב. יום הולדת שמח. בשמי ובשם כ-200 עובדי קרבית רציתי להגיד לך מזל טוב, ותמשיך לעשות עבודה מדהימה. עופר, יום הולדת שמח, שיהיה לך אחלה שנה, מלאה בדברים טובים, נשיקות. עופר היקר, הרבה מזל טוב, מאחל לך אשכול מקדונלדס, וואו! בוא נצלח. טוב, אני שמעתי שעדי אמר שצריך אינסרט קרבי ציומי, תתקשרו, כוכבית 63523 חג'איוב. עופר, רק רציתי להגיד לך מזל טוב. מאיפה את הברכה הזאת? זה לא טוב. לא טוב. וואלה, זה לא טוב. עופר, תעשה לי ניקון. עופר, איפה הציוד של הצילום? מזל טוב? מי עשה את זה? מזל טוב. אני לעולם לא אשכח את הפעם הראשונה שראיתי אותך. היה לך מלא חומוס פה על השפה. מזל טוב, יום הולדת שמח, חולים עליך חג'איוב, ועל הדרך בבקשה תצעות מחיר מג'רונימו, של מיאלמה, של שישה לדעת. מי עוד? לא יודעת.
הצעות מחיר בקיצור. מזל טוב. עופר מבחינתי בחור זהב, חומץ של בחור. לא עופר, עופר. עופר בסדר. עופר, כוכבית במאי, כוכבית מפיק, כוכבית צלם, כוכבית עורך על, כוכבית מפיק על. האמת שבאמת כאילו אתה איש כל יכול ואני מאוד מאוד אוהב אותך. מאחל לך המון מזל טוב ועד 120 ותמשיך להיות מדהים, זהו, אין לי מה להגיד יותר. תודה. אבא, מזל טוב אבא. אומרים לי כולם שאתה אבא שלי, אז אני ארים לכבודך בירה אבא. מזל טוב. אין לי מושג מי אתה, הושיבו אותי פה ואמרו לי תגיד מזל טוב, אז מזל טוב בחור, תאחל לך אושר ואושר, בריאות וכושר. טוב, אז עופר חבר יקר, הבנת עד כמה אנחנו אוהבים אותך, עד כמה אני אוהב אותך. יש לי רק עצה אחת. אתה יודע, פעם שים רגל על הרגל. כזה תנשום עמוק ותהנה מהחיים בכלל. כי אתה אחלה בן אדם. ויש לי עוד משהו אחד קטן להגיד. דבר ראשון, מזל טוב לעופר. וארז, אוי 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 מה שמחכה לך בינואר. אוי אוי אוי. ביי.